מאוד לראות אתכם כאן איתנו. מה שנקרא, היום אתם הקלה, אתם בלבן. זה היום שבא להוקיר אתכם. 18 שנה עברו מאז התחלנו את התחרות הראשונה, וזו התחרות התשיעית. כמו שהמדינות משתפרות, כמו שאתם משתפרים, וכמו שהעולם רץ קדימה, גם אנחנו. אתה רואה? הרכב מניע ומיד קבי המנוע. ואני באמת שמחתי לראות גם תמיכה הדדית, גם מקצוענות מדהימה והשקעה, ואני חושב שאלה באמת דברים לא מובנים מאליהם, ואני באמת שמחתי לראות את הפעילות פה היום.